בוקר טוב. היום בוקר נפגוש טוב. אישה מרתקת. היום נפגוש את ורד אופיר, מאמנת פילאטיס, התעמלות במים והידרותרפיסטית. אישה שרצה מרתון מעל ל-30 שנה. שלום ורד, שלום. מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור. אני אחרי שמחה שלושה לפגוש אותך שיעורים כאן. שלי. תודה, גם לי. הספקת כבר ללמד היום, אני מבינה. נכון, כן, מה לימדת הספקתי ללמד. הבוקר? הבוקר לימדתי שלושה שיעורים של פילאטיס מכשירים. אוקיי, אז אה, ספרי לנו קצת מה את עושה, איפה את מלמדת, מה את עושה, במה את עובדת. אוקיי, אני מלמדת כבר בסביבות 17 שנה במרכז שנקרא בית אייל, שזה מרכז ספורט שמשלב גם נכים בקהילה, עם המון סיפור, שהוא סיפור רציני בפני עצמו, מקום מאוד מיוחד בעמק הירדן. אני מלמדת שם התעמלות במים והידרותרפיה, טיפול במים, שיעורי פילאטיס, פלדנקרייז, עיצוב הגוף, קיצור, הרבה שיעורי תנועה. אוקיי, ואת תמיד, מאז ומתמיד מתעסקת בזה? זה תחום שאת תמיד, מאז שאני אה, מכירה אותך עד שם. האמת שאני מתעסקת בתחום בסביבות בערך מגיל 22, אני בתחום של הללמד תנועה, מכל הכיוונים שלה. ומה הענפים שאת עוסקת בהם כספורטאית? מה בעצם התחומים החזקים שלך? בשנים האחרונות בעיקר פילאטיס, פילאטיס שיקומי, אני מאוד מתחברת, אני עובדת גם עם כל מיני סוגי אוכלוסיות, מצעירים עד מבוגרים, תמיד נמשכתי כן. גם לתחום השיקומי, שאני מכניסה אותו גם להתעמלות במים שלי, גם לשיעורי פילאטיס מזרן ומכשירים, וגם לשיעורים שהם אפילו ברמה יותר גבוהה, שהם קצת עם לב ריאה או אימון מסוג אחר. מאוד חשוב לי להבין את האנטומיה אם יש לאנשים בעיות רפואיות מסוימות, להתחבר לזה גם בשיעור. אני מבינה שזה בעצם תופס מקום מאוד גדול בחייך, העניין הזה של ללמד אנשים תנועה, להיות במקום כזה שאת מראה לאנשים אורח חיים מסוים, ואני רוצה לשאול בהחלט. איך זה פוגש אותך, איפה זה פוגש, כאילו איך את בכלל הגעת לזה? אוקיי, אז אני בעיקרון בתור ילדה לא כל כך, אני באה מבית שלא כל כך עודד לתנועה, כנראה שמאוד רציתי בזה, אבל לא כל כך עודדו אותי לזה. אני גיליתי את התנועה בפעם הראשונה בפנימייה שהייתי בה, איזו אה, פנימייה? בכפר הירוק. אוקיי. אה, גיליתי את זה באמצעות מדריך שמאוד עודד אותי לרוץ. אני לא כך רציתי, אבל זה מין התגלגל למין מצב כזה שלא הייתה לי ברירה. ומצאתי את עצמי אפילו באיזה תחרות שהוא אימן אותי, ומאז התאהבתי בתחום, זה התחיל מריצות. התחיל בפשוט לנעול נעליים ולרוץ למרחקים שונים, זה מ-800 ל3 קילומטר, 5 קילומטר, אני יותר התחברתי למרחקים הבינוניים והארוכים. מה המרחק אה, הכי ארוך שרצת בחייך, ורד? 64 קילומטר באולטרה מרתון, זה נקרא קפלר צ'לנג' בניו זילנד. וואו, וואו, חתיכת כן, מרחק. כן, זה מסע, זה בהחלט מסע שהוא לא רק גופני, הוא גם נפשי. זה, ובעצם איך את, איך הגעת לזה? זאת אומרת, זה נשמע שצריך כל החיים להתאמן לכזאת משימה. כן, כמו שסיפרתי בהתחלה, אני ממש הייתי מבועלת מזה שהמדריך שלי הציע לי לרוץ, זה נראה לי משהו מאוד לא הגיוני. הוא ראה אותי רץ על האוטובוס פשוט, ביום שכמעט איחרתי, והוא החליט שאני מוכשרת בריצה, ואני לא האמנתי לו. אבל הוא שם לי נעלי ספייקס ליד החדר, וזה היה בעצם איך אומרים, מבוגר אחד שמאמין בך, פתאום משנה לך את החיים, משהו כזה. וואו. ואני סבלתי מהפרעת קשב וריכוז בלימודים, ושמתי לב שזה עושה לי פלאים בביטחון העצמי, וגם בשיפור הציונים. ככה זה פגש אותי בהתחלה. אני התחלתי במרחקים בהתחלה, שוב, כל הנעורים שלי זה היה עד 5 קילומטר. את המרחקים הארוכים יותר גיליתי אחרי הצבא, וגם אחרי הנישואים, התחתנתי בגיל די צעיר מבעלי, שהוא גם חובב ריצה, והתחלתי לגלות את הנושא הזה של מרחקים ארוכים יותר. וככל שרצתי יותר, זה הרגיע אותי יותר, זה הרגשתי שזה מביא אותי גם לרמות רוחניות מאוד גדולות וטוב, בחיים שלי. וואו, נשמע סיפור מעורר השראה. אני רוצה לשאול אותך, ורד, את
את אימא לילדים, נכון? כן, את לא יש בת לי 4 בנות, 23. כן, יש כן, לי 4 בנות, מגיל 16 וחצי עד גיל 33, יש כן. קצת רווחים ביניהם, יש לי את הקטנות, שנולדו בניו זילנד, שהן 16 וחצי ו-18, ויש לי את הגדולות, 33 ו-28. ומה היית הכי רוצה שיקרה בחייך מבחינת ספורט? מה האתגר הבא שלך, ורד? קודם כל, אני מאוד אוהבת את התחום שלי, והאתגר הבא שלי זה להביא אותו לאנשים, ואני גם עושה את זה בשנים האחרונות, אבל ככל שאני מתבגרת, אני יותר מתחברת לזה, להביא את התנועה לאנשים דווקא שהם לא מתחברים אליה, אם כואב להם, אם עם בעיות או נפשיות או גופניות שמונעים מהם את התנועה. ואני שמה לב שמתוך הקשיים שלי היו אולי בנעוריי, יש לי את הרגישות הזאת להגיע לכל אדם. כלומר, אם יש לי היום שיעור או אימון שאני רואה בו דווקא את זה שעומד בסוף, ולא נעים לו, ואולי אפילו מתקרב לדלת ורוצה לצאת, זה האתגר שלי. האנשים האלה, לאו דווקא אלה שמכורים או באים לכל שיעור. ואם אני מצליחה בשיעור, באימון, להגיע לאחד כזה, זה מאוד מרגש אותי. זה נותן לי את הדרייב להמשיך במקצוע לעוד הרבה שנים. ובעצם מה שאת עושה משתלב מאוד עם החזון של בית אייל, של המקום שאת עובדת נכון, בו. את יכולה לספר קצת על המקום הזה? כן. כן, בית אייל זה בעצם מקום שהקים אותו אורנה שמעוני, שהיא מוכרת מ4 אמהות, והמקום פועל כבר הרבה שנים, אני חושבת שכבר מ-2005, אני פשוט הגעתי לארץ רק ב-2006, 2007, 2008, סליחה, הגזמתי, 2008, כן, קצת התבלבלתי. הגעתי לארץ ב-2008, וזה באמת היה המקום הראשון של העבודה שהתקבלתי אליו פה, שזה היה מדהים. המקום משלב גם נכים ואנשים עם מוגבלויות, וגם משמש כקאנטרי רגיל. יש עכשיו בשנים האחרונות, משלבים במקום הרבה יותר אפילו, זה גם סיורים, וגם שילוב של בתי ספר לחינוך מיוחד, והכל בתוך יש שם בית אחד. תנועת נוער גם, נכון? יש יש עכשיו תנועת תנועת נוער? נוער, כנפיים של קרמבו, שעכשיו התחילה לפעול. המנהל שלנו, יריף קרין, וקרן, שעובדים ביחד, הם מאוד מאוד הכניסו בשנתיים האחרונות דברים מדהימים לבית אייל, ובעצם המקום פועל כקאנטרי לכל דבר, אבל במקביל, נגיד, יש שיעור יוגה משולב, שעובדים עם אוכלוסיות מיוחדות, יש את השיעורי טיפול במים, שאני עובדת עם קבוצות שונות שמגיעות אליי, יחד עם אנשים רגילים שבאים לכושר במים. כלומר, זה מאוד מגוון, העבודה היא מאוד מגוונת. ואת עובדת שם במשרה מלאה? זאת אומרת כל יום או כמה כן, ימים בשבוע? אני אז עובדת איך כל זה יום. נראה? כאילו, איך בונים, מה את עושה? איך נראה היום שלך שם? יש לי ימים שאני מתחילה בבוקר, שיעור עיצוב, ולמשל דוגמה, אני יכולה לתת את יום ראשון שלי, שזה שיעור עיצוב רגיל, שיעור של כושר, ואז אני עולה למיטות, ששם אני משלב, שתמיד יש לי אנשים, לפעמים בשיעור אחד יכולים להיות לי אנשים עם פציעה מסוימת או כאב, מול אנשים שרוצים לשפר את הכושר, והאתגר שלי זה להגיע לכולם בשיעור אחד, שכולם ייהנו. כן. ומשם אני ממשיכה את הטיפולים במים, ששם אני עובדת עם אוכלוסיות מיוחדות מאוד, בכל מיני דרגות. אם זה אוטיזם מול קשיים אחרים, וזה שחייה טיפולית בכל הגילאים, זה יכול להיות מבוגרים, ילדים, נוער, עד אחר הצהריים. זה מאוד, מאוד מגוון ומאוד מאתגר. לפעמים אני פוגשת אותך שם יוצאת ב7 בערב מיום העבודה שלך, ואני תוהה, מצד אחד את רצה מרתון, ואת בעצמך ספורטאית פעילה מאוד, נכון? עכשיו היית במרוץ ים המלח, נכון? כן, עשיתי את החצי אז מרתון. מצד אחד זה, מצד שני את עובדת באמת המון שעות, אז איך את משלבת את זה עם האימונים שלך? זאת אומרת, איפה יש לך זמן כן. להתפתח בעצמך? אז אם ככה, אני השנה הכנתי את המערכת שלי של שיעורים, שיש לי גם זמן פנוי. יש לי יום אחד פנוי בשבוע, שבו אני בונה את כל המערכים, כי המערכים שלי מאוד מגוונים. מצד שני, כן, האימונים שלי מאוד חשובים לי, אז הם בדרך כלל מוקדם מאוד בבוקר. אני כן, לא הולכת לישון כל כך מאוחר, כלומר, אני כבר די, בסביבות 8-9 בערב, כבר די היום שלי מסתיים. כן. וכן, למדתי עם השנים איך לחלק את הזמן, ולמצוא גם זמן קצת לבית, קצת לבנות. בנות שלי כבר גדלו גם, זה קצת יותר קל.
כשהן היו קטנות זה באמת היה מאתגר. אני אגיד גם עוד דבר, אני מאוד אוהבת את המקצוע שלי. אני כן. ממש, אני מרגישה שאני נהנית בו ואני תורמת בו, אז גם בגלל זה האנרגיה שלי יותר גבוהה בימים מסוימים. כן. שוב, יש גם קשיים, יש גם אתגרים, אבל אני מרגישה קצת שאני לא רק עוזרת לאנשים, אלא אני גם קצת מטפלת בעצמי, עם כל שיעור כל שיעור שאני עוסקת בו, אני גם קצת מטפלת במשהו בעצמי. אני יכולה להעיד מכלי ראשון, אנחנו מכירות לדעתי משהו כמו 15 שנים, שבעצם ההיכרות איתך פתחה לי עולמות חדשים וממש שיפרה את חיי מבחינה בריאותית, אוקיי? מבחינת היחסים שלי עם הגוף שלי, אוקיי? במשך השנים האלה, אז זה עובד. ובעצם אנחנו הכרנו בעמק הירדן, את גרה היום בקיבוץ אפיקים בעמק הירדן, וגם נכון, מקודם דיברת על ניו זילנד, אז בואי ספרי איך נכון. הגעת למקום הזה, את לא מעמק הירדן במקור, נכון? לא, אנחנו הגענו לניו זילנד בשנת 2000, כן, בעלי פוטר מעבודתו, אז הוא איש מחשבים, והייתה מצוקה מאוד גדולה של מציאת עבודה, הוא עבד בחברה גדולה. שנינו היינו אז מרתוניסטים, זה היה חלק בלתי נפרד מהחיים. היינו מתאמנים המון, כן, לא היו אז גם הרבה רצי מרתון בארץ. כן, נחשבנו די תימוניים בקילומטראז' ובאימונים שעשינו. גרנו בתל אביב בזמנו, באזור רמת החייל, והוא פוטר, זה היה די הלם, הוא לא הצליח למצוא עבודה במשך כחודש, ואז הוא התחיל לחפש כל מיני מקומות בעולם. הוא הגיע כן, לניו זילנד, בניו זילנד בזמנו היה מחסור מאוד גדול לאנשי הייטק, וגם למאמני ספורט ומורים לספורט, וראינו שיש לנו ניקוד מאוד גבוה באימיגריישן. כן, בקיצור, בשיחת וידאו, זה היה פשוט מדהים, הזמינו אותו זה היה בעיון שהוא התקבל במחשב, בווידאו קונפרנס בזמנו, ואז הוא פשוט טס לניו זילנד. הוא חזר מאוהב, כן. וזה היה קצת מסובך, אבל הצלחנו להעביר את כל המשפחה, זה היה בניירת, אבל בזמנו זה היה די, הרילוקיישן היה די מזמין כזה, כי ממש סידרו לנו את העבודה, לשנינו. ואני התחלתי לעבוד, הוא התחיל לעבוד בחברה, בתור מהנדס תוכנה, ואני התחלתי לעבוד גם בקאנטרי, דרך אגב, שמאוד מאוד דומה למה שאני עושה היום. קראו לזה אז באמת אייל. קיונטו, כן, קראו למקום פיוניר לז'ר סנטר, זה גם אז היו שם משולבים נכים ועבודה טיפולית עם כל מיני אנשים, והעבודה כן, הראשונה שהתקבלתי אליה, זו הייתה מדריכה להתעמלות במים. זה קצת היה מאתגר עם האנגלית והכל להשתלב, אבל זה היה מדהים, זה היה ניסיון מדהים לצאת מאזור הנוחות, גם עבדתי אז בהמון מקומות בתל אביב, מאוד בקנטרי ג' ובגורדון, ופתאום לבוא ככה למקום חדש, להעביר את כל המשפחה, זה לא היה לא פשוט, לצאת מאזור הנוחות, וככה הגענו לשם. בעצם שם זה נולדו העולם. גם שתי הבנות הקטנות שלך, נכון? נכון, אביגיל נכון, וטליה. נכון. אז איך את זה בכלל אפשר לשלב? זאת אומרת, גם לגור בארץ זרה, גם לעבוד בעבודה תובענית, גם לגדל 4 בנות, כאילו, הלו, איך כן. את עושה את זה, ורד? קודם כל, שוב אמרתי, אני מאוהבת במקצוע שלי. כלומר, אני כן, רואה בו משהו שמחזק אותי. אם אני חולה או לא עובדת, אני יותר חלשה. כלומר, כן, מאוד אהבתי, גם שם אהבתי מאוד את העבודה שלי. גם לימדתי ספורט בכל הכיוונים, גם למדתי שם למדתי את הפילאטיס מכשירים, אגב, כן, וגם התחלתי ללמוד שם את ההידרותרפיה, המשכתי גם בארץ, ונחשפתי שם לאנשים מדהימים, הניו זילנדים הם ספורטאים מדהימים, הם אנשים מאוד צנועים, השתתפתי שם בהמון מרוצים, גם מרוצים משונים קצת כאלה, מאוד מאוד אוהבים מרוצים ארוכים, שם עשיתי את הקפלר צ'לנג', את האולטרה הראשון שלי, מה זה אולטרה? רק אולטרה לא מרתון זה מבינים. כל ריצה שהיא מעל 60 קילומטר. אוקיי, בעלי אודי רץ שם אפילו 100 קילומטר, ושילבנו את זה, גם היו הרבה אנשים משוגעים כמונו, יש שם המון חובבי ריצה, שגם הם הורים לילדים. מצאתי שם גם מסגרות חינוך מאוד נעימות לבנות, מאוד, שנתנו לי ביטחון גם לעבוד. אגב, הניו זילנדים כמעט שנולדים להם ילדים לא משתלם לעבוד, כי זו מדינת רווחה. אבל כן, אני העדפתי כן לחזור לעבוד, כי שוב אמרתי, העבודה בשבילי היא מעבר רק להרוויח כסף.
זה חלק, זה טיפולי גם עבורי. וככה שילבתי את זה. לא יודעת איך, אבל זה קרה. זה כל החיים שלי ככה. מדהים. רגע, וחזרתם לארץ ב-2008? כן, אנחנו נפגשנו חזרנו, ב-2008. כן, חזרנו לארץ, אנחנו לא התכוונו להישאר בארץ, האמת שחזרנו למין סוג של טיול, שרציתי שההורים שלי יראו את הבנות, ומכיוון שאנחנו כן, תל אביב היינו באותה תקופה, אז הבית שלנו שם היה מושכר, אז אודי בעלי הסכים לבוא רק בתנאי שנהיה באזור הצפון, וגם רק לשנה, הוא לא הסכים שנחזור, כלומר היינו אמורים לחזור, השארנו את העבודות, הכל היה שנת חופש כזה לקחנו, משם. וכן, והדבר המדהים אוקיי, שקרה, אני אומרת שוב, הגורל, החלטנו להאריך את זה בעוד חצי שנה גם מבחינה, גם עם הגנים, ועד שהילדות התרגלו לגנים בקיבוץ, הגענו לאפיקים, כי בעלי מצא שם עבודה, שהוא גם חשב שהיא תהיה זמנית, כן, ותוך כדי העבודה שם הייתה רעידת אדמה מאוד גדולה בניו זילנד, במקום שגרנו בו, בעיר כן, קרייסטצ'רץ', שהייתה רעידת אדמה מאוד גדולה, כן, שממש הותקה את העיר, ואמרנו, אוקיי, אז נחכה עוד קצת. אני אקצר ואגיד פשוט שפשוט עוד קצת הזה, זה כבר 17 שנה. אנחנו בסוף החלטנו להישאר ולהקים את הבית באפיקים, כן. ונש... ולא חזרנו לניו זילנד. רגע, את סיפרת בעצם שאודי הוא גם מתעסק במרתון, נכון? הוא גם רץ? כן, אודי בכל השנים, יחד עם העבודה שלו במחשבים, הוא מאוד אהב ריצות ארוכות, ורצנו המון ביחד, עשינו הרבה אולטרות ומרוצי מרתון, התאמנו ביחד, עשינו הרבה מרוצים. אני רגע, עשיתי כשהכרתם אתם הייתם, זה היה על רקע הזה, על רקע הספורט, או בלי קשר, ופתאום לא, גיליתם? לא, אבל תספרי. פיתחנו את זה ביחד. פיתחנו את זה זאת, ביחד, כלומר, אחד הדביק את השני. אה, וואו. כן, ממש, אחד, ואיך, היום אתם גם רצים ביחד, או איך זה עובד? זאת אומרת, אתם עדיין בעצם תומכים אחד היום בשני אנחנו רצים מדי פעם ביחד, החיים של כן, אודי קצת יותר אינטנסיביים כרגע, וגם הייתה לו איזו פציעה ברגל, אז הוא רץ פחות, כן, אבל כשיוצא לנו אנחנו מאוד נהנים לרוץ ביחד. כן, אה, אני גם קצת יותר נשארתי בתחום של הביצות הארוכות, כלומר, עוד לא עזבתי את זה לגמרי. אני מאוד, עדיין נהנית מאוד לרוץ. כן. אה, ואודי אני פחות, שמה לב, זהו, שהוא תמיד מלווה אותך, זאת אומרת, ככה אני קיבלתי את כן, הרושם, כן, כן, תמיד הוא שכשאתם ליווה רצים אותי. הוא גם רץ, אבל לידך, כאילו, מלווה כן, אותך בריצה שלך, תמיד שזה הוא מאוד ליווה יפה אותי, בעיניי. תמיד. גם רצנו המון ביחד, אבל גם תמיד הוא אפשר לי את המקום, גם כשהבנות היו מאוד קטנות, הוא תמיד עזר לי שאני אתאמן, הוא תמיד שמר עליהם. זה היה כאילו, היינו עושים לפעמים תורנויות, אני הייתי כמה מוקדם ורצה, ואז חוזרת, ואז הוא היה רץ. היו לנו גם כן, שתי עגלות ריצה שקנינו במיוחד ורצנו איתם, והתאמנו ממש בזמן עם הבנות, כן, בשנת 2009, התאמנתי למרתון, כשהילדות היו מאוד מאוד קטנות, הגעתי מקום שלישי כן. בארץ, יש לי עד היום את התעודה הזו ואת הגביע, שהגעתי שלישית כללית במרתון בתקופה, ואת רוב האימונים עשיתי עם עגלת ריצה. עגלת ריצה עגלת מיוחדת ריצה, במרתון. מה זה אומר? להחזיק את הילדה, כאילו? העגלה היא מיוחדת, זו עגלה שהבאנו אותה מניו זילנד, עם גלגלים מיוחדים והכול, והייתי רצה איתה, אביגיל בזמנו הייתה אז תינוקת, היא הייתה ישנה, והיינו עושים תורנויות, פעם אביגיל, פעם טליה, וככה התאמנתי למרתון, הייתי רצה איתם. חלק מהאימונים, לא הכל. רגע, אה, אם היום את רוצה להירשם נניח למרתון, נכון, נרשמים מראש, כמה זמן מראש את צריכה להיכנס לשגרת אימונים? לפחות 3 חודשים. שמה זה אומר? זה אומר תזונה, זה אומר להגיע לקילומטרז של 100 קילומטר בשבוע, זה אומר לישון מוקדם. כן. אה, זה, כן, זה עוד עבודה. אני קוראת לזה עוד עבודה. ואת אוהבת לעשות את זה. אני מאוד אוהבת, זה מאוד מרגיע אותי, זה מאוד, זה משהו רוחני עבורי, זה לא רק הגוף, זה גם הנפש. זהו, שאת מתארת את זה בכלל כמשהו, כאילו איזו מתנה שקיבלת. כן, ו... ובעצם אני רוצה לשאול מה המשמעות של זה בחיי. זאת אומרת, כל העיסוק הזה סביב ספורט, סביב ללמד אנשים ספורט, לתת לאנשים כלים, אבל גם בעצמך לעשות פעילויות מאוד אתגריות, אוקיי? זה בכלל, ככה בטופ. אני רואה את כל ההגעה שלי לספורט,
ואת כל מה שאני עוסקת כמו שליחות. כי כמו שאני כן, פגשתי את זה ממקום של קושי, שוב אני אומרת, היה לי גם הפרעות קשב וגם כל מיני קשיים, והספורט גילה לי עולם שלם של ריפוי. אז כלומר, כן, זה לא רק הריצה או הקטע הכוחני שבריצה, זה גם הקטע הנפשי, זה גם הקטע של החיבור לתנועה, בכל הרמות. שוב, אני עובדת עם מבוגרים מאוד, עם ילדים עם בעיות, וגם עם אנשים שרוצים, בזמנו גם היו תקופות שגם עשיתי תוכניות לאנשים שרצו להשתפר בריצה. כן. אז בעצם אני רואה את זה כמקום של ריפוי גם לי וגם לאחרים. אה, זה זה מביא גם לי האוכלוסיות השראה. שאת עובדת איתם, נכון? זה כן, בעצם, את כן, אמרת, את עובדת עם הרבה כן, עם ילדים, ילדים עם כל מיני פגיעות נכון, בהידרותרפיה. נכון. גם מבוגרים, אני גם עובדת עם הגיל השלישי. יש לי עוד כן, כובע אחד שאני גם עובדת בביתנו, במייסדים, גם עם הגיל השלישי. וגם הריצה עצמה, לפעמים היא גורמת לי להיות מאוד יצירתית, ואני בונה מערכי שיעור לפעמים תוך כדי ריצה, או מגיעה וואלה. לתובנות לגבי דברים מסוימים. כאילו זמן אה, שקט לחשוב בעצם. כן, זה סוג של מדיטציה עבורי, ממש. וואלה. אז רגע, בואי תני רגע איזה טיפ, בסדר? נניח שאני עכשיו איזה בטטה צורסה טיפוסית שיושבת ומקשיבה לך ואומרת, וואו, איזה כיף לה, אבל טוב, זה ממש רחוק מהחיים שלי, זה כבר לא יקרה. איך את יכולה ככה לתת לי איזה טיפ איך אני נכנסת לעולם הקסום הזה? אני אומרת קודם כל, לצאת, לצאת, להתחיל, לצאת, ללכת, לראות את הטבע, לטייל עם הכלב, לצאת מהבית, להתחיל בדבר הקטן שאתה אולי אוהב, אם אתה מתחבר למים, להיכנס למים, אפילו אם אתה לא שחיין, לקחת קרש ולעשות תנועות רגליים, אם אתה מתחבר למוזיקה, ללכת למשהו שעושה לך טוב בלב, אבל להתחיל ממשהו שאתה מתחבר אליו, ואז ממנו, בצעדים קטנים, גם כשאימנתי כן, ריצה, אנשים שהתחילו, אמרתי להם, תתחילו ללכת, ואז קצת להזיז את הרגליים. בארץ יש גם סטיגמה מאוד רצינית לריצה, אולי מהצבא, או מכל מיני טראומות מהתיכון או בבית ספר, שהיה את המורה לספורט הזה, שכאילו אמר לך לעשות מלא סיבובים ודיכא אותך או משהו כזה. וריצה כן. יכולה להיות, אפשר גם לרוץ לאט, אפשר גם רק להרים את הרגליים קצת מעל הקרקע ולרוץ, וכשאתה מגלה את זה, זה עולם שלם, וגם אתה לא חייב להיות מהיר, וכל אחד יכול להתחיל לרוץ, ורד. וכל אחד יכול, בוודאי. אם, שוב, להרים את הרגל קצת מעל הקרקע, ולתת לגוף קצת לרחף, ולגלות את התנועה. ואם אתה לא אוהב את זה או סובל, אז ללכת, אז לשחות במים, או... זאת אומרת, כל אחד יש לו את המשהו שהוא יכול להתחבר אליו, ובגלל שאני עובדת בתחומים מגוונים, אז אני אומרת שכן, זה אפשרי. כן. אז אני, כן, בדיוק, אז אני יודעת את הבן אדם לפי מה שהוא מתחבר אליו. וואו, האמת שזה טיפ ענק. אה, את יכולה להיזכר באיזה רגע מצחיק שקרה לך, רגע ככה, בעבודה עם אנשים, איזשהו רגע שאת זוכרת במיוחד, או רגע מצחיק, או רגע ככה, את יודעת, רגע שנחקק לך במוח... שקשור לאימון, כן, כן, יש לי הרבה רגעים, אני זוכרת דבר מאוד מאוד חזק שקרה לי, כשהייתי בהיריון, דווקא שפתאום אסרו עליי לרוץ. כן, אה, אני אתחיל את זה ככה בקצרה, כלומר, שגיליתי שאני בהיריון, גיליתי בהיריון עם אביגיל, אחת מהבנות שלי, לאחר שסיימתי מרתון, סיפור מדהים. כן, אני לא ידעתי שאני בהיריון, ויש לי רווחים מאוד גדולים בין הבנות שלי. כן. וכשנכנסתי לבית, לא ידעתי, ורצתי את מרתון דנידן בניו זילנד, כמה קילומטר? 42,200, והתעלפתי בקטנה. בסוף המרתון, כן, והרופאים אמרו לי, Welcome, you're crazy, all the Israeli girls are crazy, why are you running when you're pregnant? ואני חשבתי שמספרים לי בדיחה, אני לא הבנתי. ושוב ושוב שאלתי על מה הם מדברים, והבנתי שהייתי בהיריון בחודש שני, כן, וזה היה מדהים. הם אמרו לי מיד, הייתי אז קרוב לגיל 40 כבר, הם אמרו לי מיד כן, נשכב בשמירת הריון, וזה היה קסם, כלומר זה שימח אותי כל כך. אחרי איזה חודשיים בערך, שברו שהכל בסדר, וזה חזרתי ללמד, אבל התחברתי ללמד קבוצת נשים בהיריון כמוני,
וואלה. ואז הייתה לי את הקבוצת נשים בהיריון הראשונה בניו זילנד, כולנו היינו בהיריון, זה היה פשוט דבר מדהים, נוצר שם חיבור ענק בין כל הנשים בקבוצה, וכולנו גם ילדנו מאוד קרוב אחת לשנייה. זה פשוט היה מדהים, ואז עשינו קבוצת התעמלות במים לכל התינוקות שלנו, כלומר, קבענו טרטלס, משהו כזה, טרטלס מאמס, משהו כזה הזוי. אוקיי. עד היום תמונה של אביגיל שלי עם הקבוצה, שכולנו עם התינוקות במים, טרטלס או משהו כזה, עשינו פשוט התעמלות, זה פשוט היה משהו זורם כזה, שנמשך עד ללידה, וזה היה מרגש ברמות. כולנו כן. התעמלנו עם התינוקות שלנו, וזה היה מין כמו מעגל, הריון, תנועה, וכמובן חזרתי לרוץ אחרי זה עם העגלה, אז זה הרגע הכי הכי מרגש שאני זוכרת, בתחום זה שלי. באמת מאוד מרשים איך את לוקחת את העיסוק בספורט למשהו שהוא בכל מעגלי החיים. כן, אני חייבת להגיד שלפני שהכרתי אותך, אז חשבתי שחלפה תקופת הזוהר של האפשרות לפעילות ספורטיבית. אני לא התחלתי כספורטאית, אבל באמת היום אני בפעילות ספורטיבית את מדהימה, סבירה, אוקיי, אפילו רצה, אוקיי, וזה נכון? המון המון בהשראתך, ויוגה זה ורד. חלק מהחיים שלך כבר, זה כזה כיף, זה כן, נהדר. אני זוכרת למשל שאמרת, אמרתי לך, מה הספורט? אני אחרי 7 לידות, כאילו, מה נסגר? אז אמרת לי, לא, מה כן, איתך? את יודעת שיש מאמנים, ספרי את זה, זה ענק, יש מאמנים במזרח אירופה שהיו מכניסים את הספורטאיות נכון, להיריון. ספרי, זה נכון ענק, מאוד, אני רוצה לשמוע את זה עוד נכון פעם מאוד. באוזניים שלי. זה שיטת אימון ברוסיה, שיודעים כשנשים מסוימות אחרי לידה, עשו את הפיקים הכי גדולים שלהם, בתחרויות, אני מדברת על ספורטאיות אולימפיות, ולפעמים כן, מאמנים היו מתכננים את זה, כלומר, לאישה אחרי לידה, אני שוב, אחרי הלידה של אביגיל, עשיתי את השיא שלי, הגעתי שלישית במרתון טבריה. יש איזה משהו מאוד חזק שצריכים לתפוס אותו בזמן, ואז להתאמן, להפך. הכוח של האימהות יכול להביא המון כוח לאימונים אחרי. זה אדיר. כמובן חיזוק רצפת הגן וכל מה שמסביב זה, השילוב עם הפילאטיס וכל הדברים האחרים. זה מסר כלומר, אדיר. זה כן, פשוט בעיניי וכשמגלים את זה, באמת זה משנה חיים, כן. תגלית מרגשת, בהחלט, בהחלט, כן, דווקא אחרי לידות כדאי להתחיל. שכאילו מתוך הנקודה שאת כאילו הכי לא כשירה לעשות ספורט, כן, בעצם זה המקום שיש לך את הכוחות ריפוי הכי גדולים של הגוף והכוחות התחדשות, זה מטורף, מה נכון, שגילית לי אז השפיע על נכון, חיי בצורה קיצונית. נכון, ואני אה, נורא מנסה גם להכניס את זה לאימהות צעירות שבאות אליי לפעמים לחוגים, או כן, כמה זה חשוב. את סיפרת מקודם שאת אביגיל בהיריון רצת מרתון ורצת עם עגלות ריצה. מה מכל העיסוק הספורטיבי המשפחתי הזה לקחו הבנות שלך? הן ממשיכות את אה, דרכך, או שהן בתחומים בהחלט, שונים חמוטל לגמרי? שלי, הבת היותר גדולה, הייתה רצה, היא אפילו הגיעה בצבא להיות באליפות צה"ל ב10 קילומטר, כן, היא הגיעה מקום ראשון. תמיד כן, היא רצה, מאז גיל קטן, הם אפילו קצת היו, הגדולות שלי היו יורדות עליי, שכל הטיולים המשפחתיים היו סביב ריצה, שלא הייתה להם גם ברירה. הייתי כן, סוחבת אותם לכל מיני מרוצים בילדותם. אה, וסקאי שלי תמיד אהבה לרקוד ולזוז גם מאוד, עד היום היא מאוד, מאוד אוהבת לרקוד, וראתה היא את גם התנועה בגיל מתעסקת מאוד צעיר. בכושר, לא? סקאי מלמדת כן, גם, לא? כן, כן, היא עובדת מדי פעם בתור מדריכת כושר, אבל היא גם אוהבת מאוד לרקוד, זה עושה לה טוב. כן, אביגיל יצאה ילדה מאוד חזקה, מגיל קטן, היא הייתה בהתעמלות מכשירים, בריקוד ובלט, ושוב, מסכנה, היא נפלה לזה, היא הייתה בבטן שרצתי מרתון, הייתה לה ברירה, וזה כבר כן, היא נולדה לתוך זה, תמיד אנחנו צוחקים. אה, וגם היום, היא עכשיו נורא רוצה להיות מד"גית בצבא, והיא מתאמנת לזה, כן, אני ממש מקווה שהיא תתקבל. תליונת כן, שלי, גם טליה, היא גם תמיד אהבה תנועה. תמיד, אני מרגישה כן, שזה הגיע להם, כל אחד במשהו קטן אחר, הם לא כולם אותו דבר, כל ילדה זה עולם ומלואו. אבל אני כן כן. מרגישה שנתתי להם קצת מזה, ואני ורד, מאוד יש לנו שמחה. עוד חצי דקה, שזה לא כן, הרבה, אז נכון. באמת קודם כל לומר לך שאת אישה מעוררת השראה. בעיניי את דוגמה לאיך אנחנו מחזקים ומתחזקים בכל יום מחדש. אה, משהו אחרון שאת רוצה להגיד, ככה לסיום, יש לנו עוד כמה כן, שניות. קודם כל מאוד נהניתי, אני גם נורא שמחה שאת בתור חברה טובה שלי גם ראיינת אותי, כי אני חושבת שגם בתור אמהות וגם בתור חברות וגם בתור
כל העיסוק בספורט שגם נגע בך, וגם הוא חלק מהחיים שלי, וזה ממש כיף לי. השיחה הזאת הייתה לי מאוד כיפית ופורה, וזה כהמשך החברות שלנו גם. נהדרת את, אני מאוד אוהבת אותך. אז כנ"ל, שתמשיכי, ויהיו לך כוחות לעשות כל כך הרבה טוב מסביב. תודה רבה. וזהו, תודה, ותודה על הפרויקט. תודה לכם, רחל ויעל, תודה רבה. ושבת שלום. גם. שבת להתראות. שלום. ביי ביי. להתראות.